היה את הקרון הידוע, שהקרון הזה היו לוקחים בו 400 פרות, והפכו את הקרון הזה לילדים. במקום פרות, הפכו אותו ל-1,600 ילדים בקרון. ויום אחד, חטפו את אחד הילדים של אחד הבחורים העמידים, העשירים, עשירים. והוא הלך רץ אחרי הנאצים, אמרו לו, תיזהר. אני, יש לי תפקיד, היה אצל ה-SS, אצל הנאצים, היה להם תפקידים. היה אחד עם תפקיד, היה להם תפקידים להביא כל יום 1,600 ילדים. להביא אותם, לבחון אותם, מה הם מסוגלים לעשות. לא מסוגלים להרוג, מסוגלים לתת להם לעבוד. תחמה מטורפת. אתם לא מאמינים, אותו אבא הגיע לקרון, אז הבן שלו אומר לו, תתה. אומר לו, תוציא אותי, אבא. אומר לו, אני אוציא אותך, אל תדאג. בא להוא ל-SS הזה, לחייל הגרמני. אמר לו, יש לי פה כסף, יש לי פה, ויש לי גם, יש לי הכל, מה שאתה רוצה, אני אתן לך, תוציא את הילד שלי. אמר לו, קח בחשבון, אם אני מוציא אותו, תביא לי ילד אחר. אמר לו, חכי, אני צריך לעשות שאלת רב. הלך לרב שם. אמר לרב, תשמע רבנו, אני יודע שאתה מתעסק בכל השאלות של השואה פה. אני עמיד בעל הרבה סכומים, אתה יודע, אתה מכיר אותי, אני תורם פה הרבה. אמר לו, אני יכול לשלם כסף לו את הבן שלי מהקורון? אומר לו, ודאי. אומר לו, ואם אני צריך להביא ילד אחר במקום, מותר לי? אמר לו, מה, באדם של אחר? טוב, באדם של הבן שלך? אמר לו, רבי, מה שתגיד אני עושה? אמר לו, אסור לך. אמר לו, בשום פנים? אמר לו, בשום פנים. בשום צורה? אמר לו, בשום צורה. חזר לקרון הילד. התחילים עוד שנים לנסוע. אז הקנצלר הזה אומר לו, נו, יו, אתה משלם? אמר לו, לא, אומר לו, הקמצן. אומר לו, לא, קמצן. יש לנו תורה, תורה נורא אסורו. בא לבן שלו, את אבא שלו, בן אומר לו, תתה, תוציא אותי. אומר לו, אני לא יכול. אומר לו, אבל תוציא אותי. אני לא יכול. אומר לו, אז מה עושים? אומר לו, מחכים להיפגש. אמר לו, מתי, איפה? אמר לו, בגן עדן, בן שלי. אנחנו ניפגש בגן עדן.